של מייקל יאנג. ים אדר עם מסירה נהדרת פנימה, הפועל תל אביב חוגגת בצבע, טריק ג'ונס שחוזר עם השתיים. נזמן אליו את ג'ונס, מחזיר לו, ג'ונס עם הפלוטר הנאה הזה, רדיט ברטימור. קודם כל נעריה באזורית, יש פה איזה בעיית מנצ'ה, הפעם שהוא מסק בעמדה מספר 3, גילינסקי לכאורה נשמר על ידו. בור משקר וטימור תופר. טימור. טילמן מקבל, יאנג לדעתי נפגע בקרסול שם ועוצר בעצם. פולסטול צעד לאחור, לא לוקח את הזריקה, מדר לחצי מרחק, מדייק. גם מדר מטריף שם את עצמו. עוד מעט יאנג יחזור לשחק בצד של סגלוביץ', אפשור. יפה, מראה לנו קצת מהמגוון שלו. מבחינת נהריה זה בלוסינגים, אם הוא לא ייתן תפוקה. גילינסקי מאבד את הכדור, טילמן ישלח את ברטימור לשתיים יפות, ברטימור. שוב יאנג, לא נכנס לו. רני פרנקו מבטל פסק זמן שכבר הזמין. איזה פרייר עם נערי, זה עשה להניש. טילמן בתוך הצבע בקלור, שם את השתיים. טימור הולך עכשיו לטילמן. מדר, ניסיון, שלישי רצוף, הפעם מעניש. נקודת התורפה ב-1-3-1 זה הפינות. למרות שהפועל תל אביב לא עושים את ה-1-3-1 הקלאסי, אבל צריך להגיב יותר מהר. טילמן עכשיו, אף אחד שם לא מגיע לו. נדמה לי שבכל הנוגע להתקפה שלה, גילינסקי יהיה חייב לקחת על עצמו גם טיפה יותר, הוא בדרך כלל יוצר בעיקר. ללכת מהר הפועל תל אביב, שני פוזיישנים בשביל אחד. בואו נראה אם זה מה שים הדר מנסה. מנסה, הוא מצליח וזה עובד מעבר לציפיות. אמרנו, בוא נלך מהר, ים הדר זיהה את זה, פיק אנד רול בצד, ישר במשחק המעבר. בכל אופן הם מנצלים את חוסר הניסיון של נערי, את קבלת החלטות. מדר, לסטול. טילמן מוציא את זה לסטול. לא האיש שהתבייש לקחת זריקות כאלה, זה בטוח. יד קליעה רצינית לבלוסינגן. אם הוא רוצה להיות 3 והוא בחירת דראפט של סן אנטוניו. פול סטול עם כדור נהדר פנימה לג'ונס, סל בעבירה. והפועל תל אביב מתחילה את הבריחה שלה. את יכולת המסירה שלה אנחנו יודעים, אר ג'ונס מחליק בפיק אנד רול, שם למטה, מי זה היה? יאנג או בלוסינגהם? היה צריך לבחור לאן הוא הולך. 23-4 במגל גילינסקי יחגוג עם הולדת 26, זו עונה ראשונה שלו בליגת העל. נהריה מתרשלת בירידה להגנה, זה לא יכול לקרות. כן, חד משמעית. עם הקפיצים האלה ברגליים, כותף את הריבה. סטול, פנימה לג'ונס. בקלילות, הפועל תל אביב מגיע לפואנטות של המהר. בסופו של דבר ים מדר משתלט, פול סטול, ריקודים, ברטימור, שיגור, נחיתה. 7 נקודות ליאנג ב-3 מ-13 מהשדה. טילמן, ידיים טובות ידענו, וטילמן ממשיך. סטול, מוציא את זה לאדם. יופי של מסירה, וג'ונס בשקט הופך להיות מקום חשוב. עוד פעם, גם מכבי חיפה זה מקום חשוב, גם הפועל תל אביב, לא שיש לנו צד בסיפור, אבל אי אפשר לוותר ככה על הסיפור בליגה. אדם, מה זה? קצב הכתבה, אדם לוקח עוד אחת. יואו, רז אדם מרגיש את הקהל עכשיו. 3 מטר מהשלוש עכשיו. עוד חטיפה, והפועל תל אביב עם ברטימור ואפשור מפרקת את נהריה לגורמים. זה, כן, פושט את יד ימין על הרצפה, נותן לו בדיוק למקום שהוא לצאת מאזור הסכנה בזמן הקרוב. יש לה הרבה משחקים להשלים. כן, כן, זה מה שאני אומר. יש להם את גלבוע במוצאי יום העצמאות פה ביום 5. במשחקים הגדולים לא שיתפו אותו מספיק, והכל בסדר. אבל הוא כבר היה קפטן שם, זה... אני חושב שהוא צריך שער. תראה מה עושה רז אדם. צא, ללמדך שהזריקה הראשונה לא הייתה טובה. אני לא אומר שאין לו אישור לזרוק, אבל הראשונה לא הייתה טובה, גם אם אתה בטוח בכלייה שלך. אני רוצה לומר לך שכשהפועל תל אביב בן יעקב עם השתיים ו... זהו. ים מדר שמוצא את טימור לשתיים יפות, בר טימור, ג'ונס לריבאונד, והפועל תל אביב תגיע כנראה ל-100. מור, שתיים כלילות נוספות, דומיננטי, עוד, סליחה, עוד זר דומיננטי.
אפשו עם סירה טובה מאוד פנימה לג'ונס, עוד שתיים כלילות, הפועל תל אביב 90. הדר עכשיו, והנה הפועל תל אביב, אם אינני טועה, רק להמשיך על נהריה את סיפור ג'ו אלכס, היה גם דבון סקוט, אתה זוכר אותו שדני פרנקו הביא, היה באלת, מה, הוא היה אדיר באלת, אז זהו. קח את הילד, אמסלם ג'וניור, יא חביבי. איך אומרים, מקורות ידי דבר, אומרים לי, ויתרו על זה, כי הבינו שחיפה והפועל תל אביב, יהיה קשה לעבור אותם, וחבל. אז אולי אפשר להגיע, גם לא, ב-110-75. בוא נראה אם סטון נרגע ונותן איזה מסירה יפה עכשיו. קופרברג ודן קל, ועכשיו חילוף. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל